הסיפור הוא בעצם סיפור על מין עולם כזה, שבו אנשים היו בבידוד הרבה מאוד זמן, ובאיזשהו שלב הבידוד נגמר, אבל גם כשהבידוד נגמר אנשים לא יוצאים מהבית. עד שהממשלה שמבינה שזה לא עסק, התחילה לשלוח כוחות צבא שידפקו על דלתות ויכריחו אנשים לצאת החוצה. עשינו זה באמת איזשהו עיבוד טלוויזיוני, קולנועי, שהוא לוקח את הסיפור לגמרי למקום אחר, אבל הוא באמת מדבר על הבידוד וההתבודדות והצורך שלנו באיזושהי חברה אנושית, גם אם החברה הזאת לא ממש קיימת. היה לנו חשוב באמת לדבר בעולם שמתקיים בו קורונה, ולכן השארנו בעצם את כל הסיפור של בחוץ בפנים. אני משחקת מישהי שלא יצאה מהבית המון המון זמן, ואז מופיע בחור יפה תואר יפני. כל העולם מתחיל קצת להתערער מה אמיתי, מי אני, מה הוא, איפה כולם, ואז הבית מתחיל לראות והכל מתחיל להתפרק, וזה נראה לי גם אנלוגיה למה שקורה קצת בתוכי. העבודה עם אורן היא בשבילי עבודה מאוד מיוחדת, כי אני רגיל לעבוד עם שחקנים, כשרוב העבודה היא מתבצעת דרך הטקסט שהם אומרים, ומורן בעצם היא לא מדברת ביצירה, והיא מבטאת עצמה בעזרת תנועה, שזה עולם שהוא מאוד מאוד טבעי בשבילי עם בעל, אבל פחות מוכר לי. אני מדברת יותר דרך הגוף, ואתגר שם לה סיטואציות, מילים, כוונות, ואנחנו ביחד בעצם מרכיבים איזה משהו שהוא חדש לשנינו, אני חושבת. יש משהו בסוג הזה של יצירה שהוא תמיד מרגיש כמו נס, אבל כשאתה עושה את זה גם עם יפנים דרך טלפון נייד, זה מרגיש ממש כמו נס חובק עולם.